שלום. בפרשת ויגש אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. בני יעקב הם רועי צאן, והמצרים הם עובדי אדמה. דבר מאוד מעניין. ובאמת, אם נשים לב, כל האבות היו רועי צאן, חוץ מיצחק שהיה עובד אדמה. אבל יצחק שהיה עובד אדמה בכלל לא ירד למצרים. מה מסתתר פה? ובאמת זה קשור לקין והבל. כולנו זוכרים, קין והבל, שקין היה עובד אדמה, והבל היה רועה צאן. ושניהם מבטאים חלקים שונים של אדם הראשון. כדי שיהיה תיקון שלם, אדם צריך את שני החלקים. לכן בני ישראל יורדים למצרים להוציא משם את הכוח של קין שהיה בידי המצרים. ובאמת כשמגיעים לארץ ישראל, מתקיים בהם, כי תבואו לארץ ונטעתם. הדגשה מיוחדת, דווקא בעבודת האדמה, כדי לתקן את שני החלקים האלה. לעומת זאת, אם תשימו לב, למרות שאצל המצרים, תואבת מצרים כל רועה צאן, בא פרעה ומנסה לשבות את הכוח הזה מידי עם ישראל. הוא אומר ליוסף, אם באחים שלך יש מישהו שהוא רועה צאן, ושמתם שרי מקנה על אשר לי, הרי אתם מתאהבים רועי צאן. לא, פרעה רוצה לשאוב את הכוח של עם ישראל, ובסוף, וינצלו את מצרים. חכמנו אמרו, מה זה וינצלו את מצרים? עשאוה כמצודה שאין בה דגן. זה אחד הפירושים. זאת אומרת, רוקנו את כל כוח הצמיחה של מצרים, ושאבו אותו לעם ישראל. ואז יש לעם ישראל שני הכוחות האלה, ואז הם יכולים להתעלות למדרגת אדם הראשון. מעניין. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו. הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.